אוקיי, במילה לדבר על greedy search, בוא נקרא לזה גם greedy best first search. אוקיי, אז כמו שזה נשמע, יש לנו פה חיפוש שהוא חמדן, הוא מתבסס על היוריסטיקה שאנחנו קובעים, והוא כל הזמן בוחר לאן ללכת לפי היוריסטיקה. למשל, נגיד אם אנחנו נמצאים באיזשהו מצב S, אנחנו מפתחים אותו לפי breadth first search, נגיד יש פה S2, S3, S4. עכשיו אנחנו בוחרים לבחור ללכת לנגיד לצומת הבא לפי היוריסטיקה. נגיד היוריסטיקה פה היא 3, היוריסטיקה פה היא 5 והיוריסטיקה פה היא 1, אז אנחנו נבחר אותו כי היוריסטיקה שלו אומרת שאנחנו הכי קרובים למטרה, לגול, אם אנחנו נבחר את זה. אז greedy best first search בוחר בעצם להמשיך בתהליך עם הצומת הבאה, שהיא הצומת עם היוריסטיקה הנמוכה ביותר מבין כל הצמתים שיש כרגע באופציה. הוא גרידי. לכן הוא יכול להגיע כביכול לאיזו תוצאה שהיא אופטימלית מקומית ולא אופטימלית גלובלית. כלומר, יכול להיות שהוא יגיע לאיזשהו פתרון, אבל לא בצורה אופטימלית, כי הוא רק מסתכל על השלב הבא. הוא גרידי. הוא לא מסתכל על סך הכל. לכן, אם נגיד יש לי איזשהו מהלך שאומר לי את הדבר, נגיד, הזה, פה יש לי, נגיד, הוא אומר ש... לא יודע, המרחק פה אומר שהיוריסטיקה זה של 5, ו5 שהיוריסטיקה בעצם אומרת כמה מרחק משוערך מהמטרה, ופה יש לי איזה שיערוך, שהיוריסטיקה שלו זה 2, אז הוא הולך לפה, ונגיד, פה בפועל זה היה 3, פה בפועל זה היה 8, פה בפועל זה היה 1, פה בפועל זה היה 1, אז הוא היה הולך, להיוריסטיקה נגיד פה זה היה, כדי שנבין, אז פה נגיד זה היה 5 ופה זה היה 2, אז הוא היה בוחר, אם אני נמצא כאן, אז הוא היה בוחר גרידי ללכת לכאן, כי היוריסטיקה נמוכה יותר, בפועל זה יוצא פחות טוב. תזכרו שהיוריסטיקה שאנחנו קובעים היא קטנה שווה מהמרחק האמיתי מהמטרה, שוב אני מדגיש, קטנה שווה, היוריסטיקה שאנחנו קובעים צריכה להיות קטנה שווה מהמרחק האמיתי של הנוד מהמטרה, לכן יכול להיות שאנחנו נטעה בצורה כזאת, שיהיה לנו איזו היוריסטיקה של מאוד 2, ובפועל זה יהיה מרחק של 8 נגיד, למטרה, זה אפשרי, ההפך לא נכון, כלומר אנחנו לא יכולים לקבוע היוריסטיקה שהיא גדולה, גדולה מהמרחק האמיתי. אז שוב, greedy best first search, מטרתו לקבוע וללכת בצורה גרידית, בצורה חמדנית, בכל שלב לפתח לפי BFS ולבחור את הנוד הבא ללכת אליו, לפתח אותו לפי היוריסטיקה שלו, לפי המרחק ששיערכנו מהמטרה, כך שנבחרת הנוד הבא שיש לו את היוריסטיקה הקטנה ביותר מבין כל הנודים שאנחנו מבטחים בשלב הזה. זה היה כמה מילים על greedy best first search. תודה רבה לכם, יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. תודה רבה לכם, וזה הכל. גם אני מצייר את העניין של הדבר הזה. אם פה יש לנו נגיד היוריסטיקה 4, היוריסטיקה 4, היוריסטיקה 6, נגיד היוריסטיקה פה 2, אז יבחר את ה-2, ואז הוא הולך ל-6, כי זאת עם היוריסטיקה הקטנה ביותר. טוב, אז זה היה על כמה מילים על greedy best first search.